1942. רצחו אותי. אני מת. כולם כאן. כולם, מנהיגים, שליטים, אלכסנדר הגדול, פרנץ יוזף. איך אתה מרגיש, אדוני? אני בסדר. אני צריך עוד זמן. אני עדיין חי? אתה, אדוני, יודע בדיוק כמוני, שמנקודת הראות של ביתך, מן הפרספקטיבה של מקום הולדתך, אתה מת. ואם אני יכול להעלות דבר כזה בדעתי? אתה יכול להיות שקט, אדוני. כל מי שנמצא כאן אינו יכול להעלות בדעתו. כל התחבולה מבוססת על כך שהחזרנו את הזמן לאחור. זה היה בשלהי החורף. הייתי ילד. הימים עמדו לסירוגים בין שלוליות ובין שרבים. ימים חמים. עמדתי כולי אחוז השראה, רועד באקסטזה וצעקתי, תראו, תראו, העולם הוא לא סתם. אז הבנתי מה עליי לעשות, התחלתי לצייר. ציירתי באלכסון, בחופזה, בשוליים, ציירתי מעשי הציור הרצוף, אכזריות, מערבים והתקפות. מרגע לרגע היו מתרבים החזיונות, כמו בימי נוח זרמו התהלוכות הצבעוניות הללו. חדרי היווה את הגבול ואת מקום ההתכנסות. כאן, כאן הם היו עוצרים, מתגודדים וגויים גאיית החנונים. הם חיכו שאני אקרא להם בשם, שאני אפתור את חידתם, שהם לא יבינו. ברונו! ברונו! שוב חולם. יוסף בעל החלום. האם אתה ברונו שולץ? כן. כלום חלמת לא מזמן את החלום הסטנדרטי של יוסף המקראי? אכן. אם כן, זה מתאים. כלום ידוע לך שניתנה תשומת לב מיוחדת לחלום הזה במקומות הגבוהים ביותר ונמתחה עליו ביקורת חמורה? אינני נושא באחריות על חלומותיי. אינך טועה, אתה נושא באחריות על חלומותיך. בשם הוד מלכותו אתה עצור. כבוד המועצה האזורית לחינוך בוורשה. החותם, המורה לאומנות ציור מלאכה לחטיבת הביניים של דרוביץ' והסופר של הספר שזה אתה יצא חנויות הקינמון. לאחרונה עשיתי מספר צעדים ובניתי תוכנית לעבודה רחבה יותר שלא יכולה לצאת לפועל בזמן התחייבותיי כמורה כבול גם בקשיי מקצוע הוראה וגם באחריות לקריירה האמנותית שלי. אני מוסיף שהאנרגיה שלי לאט נמחקת וכל ניסיון להשיג מטרה נמחק אל עתיד לא ידוע. אני נמצא כעת במצב שאני לא יכול להתפשר. אבל בשבילי היא הכרח קיומי, באהבתה היא תעלה אותי. אדם שעבד ומוספד בארץ רחוקה, היא האדם הקרוב אליי ביותר עלי אדמות. בחוסר אהבתי מעניינים מעשיים, זנחתי את נושא הנישואים כשהזמן היה נכון לך. אל תסתכל עליי ככה, אני לא אמא שלך. הפחד מבדידות זה לא הסיבה העיקרית שמקשרת אותי לג'וזפינה. אף אישה לא הפגינה כלפיי כאלו רגשות, כזאת אהבה מלאה תשוקה. אמרת משהו? אני רוצה להירשם לכיתה א'. אדוני היועץ מבקש להירשם לכיתה א'. הרי זה משובח וראוי לכל הכבוד. אני מבין שאדוני היועץ היה מעוניין לשקם את השכלתו מן היסודות. אדוני היועץ ייהנה אצלנו מהטבות יוצאות. כן, אני רק רוצה להגיד בקשר להטבות. אכן, גישה מכובדת מאוד. סבורני כי בהשכלתו ימצאו ליקויים מסוימים מחמת חוסר שימוש ממושך. אדוני היועץ, כמה זה 5×7? 5×7. כל התחבולה מבוססת על כך שהחזרנו את הזמן לאחור. כל התחבולה מבוססת על כך שהחזרנו את הזמן לאחור. חרגתי מעבר לפול שנתבע לי, אבל גם החריגה הזו הייתה צפויה מראש. כן, הגיע רגע שבו נמצא קורבנים וברכון העם להם, וכעשן קורבנותיהם של האחרים זכה על האדמה. ובעברוני לקחתי על עצמי את מלאכת הערת כתבי הקודש. רציתי להיות מפרשו של רצון האל. תוך השראה כוזבת נאחזתי בראיות שלכאורה מרצדות פה ושם. התפסתי בקווי המתאר.
אם חלמת לא בזמן את החלום הסתדר? למה? התשובה שבניתי בתוך כל זה הייתה שרירותית בהחלט. ועכשיו? עם שלום, גבירותיי, רבותיי. הלו לאיש לנחש את הכוונות האלוהיות. לעולם לא נדע. לא נדע.